חברת הכנסת נורית קורן, שלום, לילה טוב לך. לילה טוב. אני רוצה בתחילת השיחה שלנו, בהמשך לסוגיית די המדינה, להשמיע קטע מדברים שאמרת אתמול, בראיון לרשת ב', הנה. בדרך כלל, כדי להשתמש בעד מדינה, המדינה לוקחת בפשעים חמורים, ולא בפשעים כמו... שוחד. שוחד זה לא חמור? שגם, כן, אבל זה לא פשע חמור. שוחד זה לא פשע חמור? תקשיבו, המשטרה נוהגת בדרך כלל במעשים פליליים רציניים שאין להם מספיק ראיות, והם רוצים להרשיע את הגורמים הפליליים האלה. לא, בואי נתעכב עוד שנייה על העניין הזה. מה שאת אומרת ששוחד זה לא נושא פלילי מספיק רציני? לא, אני לא מתכוונת לזה. תראה, יש עבירות של צווארון לבן, שוחד וכל הדברים האלה זה רציני, אבל אני מדברת על פשעים חמורים ביותר, המדינה בדרך כלל משתמשת בהם. נורית קורן, אז תסבירי לנו את הדברים האלה. כן, אז אני דיברתי במונח בעצם משפטי, שיש פשע, יש פשע חמור. ומה שמוגדר כאן כפשעים חמורים, זה פשעים כמו רצח, אינוס, הריגה ועוד דברים אחרים. יש רשימה בחוק, רשימה שאומרת מה זה פשע חמור. גם אני, כל עבירה היא עבירה, ואני כאישה שבעצם גדלה על פי חוק עם ערכים ועם הכל, אז כל עבירה היא עבירה בעצם חמורה. אבל השאלה, פשוט שאל אותי על מה בדיוק. עכשיו אני התכוונתי לזה, שבאמת, אם המדינה לוקחת כרגע עדי מדינה, בעצם זה המשטרה לוקחת עדי מדינה, זה אומר שהיא צריכה כמה וכמה עדים, כי אין לה מספיק ראיות. זאת הייתה הכוונה שלי, וזה היה משהו משפטי לחלוטין שדיברתי עליו. שזאת תיאוריה שצריך לומר גם נשמעה לא רק מפיך, אלא מפי לא מעט גורמים בתחילת השבוע הזה, כשאנחנו עדים לנתון הזה של שלושה עדי מדינה. נכון, וגם צריך לחזק את הטענה, זה לא מספיק. יש כאן דבר מאוד מאוד חשוב שצריך להיבנות בתוך החקירה. אוקיי, אממה, ארגון מולד החליט שאני אמרתי שזה לא פשע חמור, הוסיף מילה קטנטנה שלא כזה פשע חמור, והתחילו כל הרשתות החברתיות, כל הרשתות החברתיות לסעור. סערה גדולה, אמנם שמו תמונה יפה מאוד שלי, כן, זה אין מה לומר, אבל מפה ולהוציא את הדברים עד כדי כך שאני אומרת דברים אחרים ממה שצריך להגיד. חמור ביותר. אלה הדברים, את העלית את זה לעמוד הפייסבוק שלך עם הכותרת פייק ניוז, שוחד זה לא כזה פשע חמור, המשפט הזה לא יצא מפיך לפחות, לא במתכונת הזאת. לא במתכונת הזאת, והמילה כזה ממש משנה את כל הקונטקסט, ואני רוצה לומר לך שחשבתי על זה, ויהיה לזה השלכות, צריך לחשוב. לא כל דבר צריך ישר לבוא ולומר ולהוציא את זה מההקשר, ולהפך, ממש להגיד דבר אחר לגמרי ממה שאמרתי. עוד כנסת קורן, אולי זה בעצם מחיר שחברי כנסת מהליכוד, שנדרשים בימים האלה להתייחס לסוגיה הזאת, צריכים לשלם גם כדוגמת פייק ניוז מהסוג הזה שראינו עכשיו. תראה, קשה מאוד ברעיונות, אין ללא ספק. אבל אני באתי ואמרתי את האמת, באמת את האמת שלי ואת האמת המשפטית, את ההגדרה המשפטית. לבוא ולקחת את זה ולהפוך את זה, וכל היום עסקו רק בזה. אתה יודע, אני ואתה מדברים כל הזמן על פרשת ילדי תימן, מזרח והבלקן. אתמול הייתה ישיבה מדהימה, שבישיבה הזאת באה אישה וסיפרה עדות שהיא הייתה בבית החולים, יחד עם ילדים אחרים, רצו לקחת אותה ואת אח שלה, לא לקחו אותם, לקחו שני ילדים אחרים. זה לא קיבל שום ביטוי היום, בשום מקום, אף אחד לא דיבר, הכל נמחק. ורק את הדבר הזה, ואתה יודע, אנחנו יודעים שאנחנו כחברי ליכוד, צריכים תמיד להיזהר במילים שלנו. ולפעמים יכול להיות שאני לא הייתי מספיק חדה, אבל כן. אני מאמינה שהכוונה שלי הובנה, אבל זה חלק מהעניין. טוב, זה גם בהמשך צריך לומר להרבה מאוד דברים שיצאו לכאורה מפיהם של עדי המדינה שראינו פרסומים בתחילת השבוע, שאחר כך המשטרה נאלצה להכחיש, והערב אנחנו רואים גם החשש של משרד המשפטים שתכף נתייחס אליה בסוגיה אחרת. נסכם זאת בימים מעניינים מאוד. חברת הכנסת נורית קורן, תודה רבה לך. תודה גם לילה לך. לילה טוב.